הרב בני לאו. פרק י"ח כולו אחוז במלכותו של חזקיהו על כל שלביה. המלכות של חזקיהו ראשיתה בתיקון גדול, אחר כך מרד גדול, וסיום הפרק באיזה רגע שהוא ממש רעידת אדמה בירושלים, רגע שאשור כמעט כמעט מחריבה את העיר. אנחנו נלך לפי הסדר של הפרק וננסה גם לתארך אותו כדי להבין מה קורה שם. יש פה הרבה קשיים והפתרונות הם ספקולטיביים, ננסה כמיטב יכולתנו. קודם כל אנחנו מדברים על עלייתו של חזקיהו הבן של אחז, ונזכר, אחז עשה את הברית הגדולה הראשונה עם תגלת פל עשר מלך אשור, מסר את מפתחות ירושלים לידי הממלכה האשורית, ובזה הוא בעצם הכריז לאשור, עבדך ובנך אני, התמיע בתוך ירושלים את כל מה שיש לאשור להציע מבחינה תרבותית ודתית, וירושלים הפכה להיות אשור. ועכשיו עולה לשלטון חזקיה, שזה ממש בשנת 3 להושע בן אלה, אנחנו יכולים לתארך את זה בערך 728-27 לפני הספירה, שעדיין שומרון לא נפלה. מה שכתוב לנו בתחילתו של חזקיהו, שהוא הסיר את הבמות, שיבר את המצבות, קראת את האשרה, באדוני אלוהי ישראל בטח, ואחריו לא היה כמוהו בכל מלכי יהודה ואשר היו לפניו, והדבק באדוני לא שר מאחריו. וישמור מצוותיו אשר ציווה אדוני את משה. קרה לו משהו. משהו גרם לו לנער מעליו את כל תרבות אשור, ועדיין לא למרוד. מה שאני רוצה לנסות ולטעון בעקבות הערה של הרב יואל בן נון, פתרון לתוך הספר, שיש בעצם שתי קדנציות לחזקיה מלך יהודה. הקדנציה הראשונה מתחילה בדיוק כמו שכתוב בתחילת הפרק בשנת 3 להושע בן אלה, אבל הקדנציה השנייה מתחילה בתאריך אחר. איך אני נוגע בזה? כי יש לנו בפסוק י"ג של הפרק עוד הערה כרונולוגית שעליה, שנאמר בה, וב-14 שנה למלך חזקיה עלה סנחריב מלך אשור על כל ערי יהודה בצורות והתפסם. עכשיו אנחנו יודעים, מסע סנחריב לארץ ישראל מתרחש בשנת 701 לפני הספירה. שנת 3 להושע בן אלה מלך ישראל זה בערך שנת 728 או 727 לפני הספירה. תספרו מ-727-8-14 שנה למלך חזקיה, מה לעשות? עם כל הניסיונות אנחנו לא מגיעים לשנת 701. והפער הזה הוא פער שגורם להרבה תסכול, לפרשנים, לחוקרים. איך אנחנו מחזיקים ביד את שני חלקי הפרק הזה, ואומרים שיד אחת קושרת אותם לסיפור אחד? הפתרון שמציע הרב יואל בן נון, ואני בעקבותיו. אנחנו מדברים על שלב ראשון בחזקיה, השלב שישראל או יהודה, סליחה, עדיין כפופים לידי אשור. גם ישראל בימי הושע בן אלה, אבל יהודה, יהודה של אחז ואחריו חזקיה לא מורדים. לא מורדים, ממשיכים לשלם מיסים, מרימים את ה, בעצם מורידים את הראש הלאומי ומרימים את הראש התרבותי והדתי. זאת אומרת, המהפכה הראשונה שמחולל חזקיה היא מהפכה רק דתית ולא לאומית. כדי לגעת בנקודה הזאת, אפשר לקרוא היטב היטב בספר דברי הימים ב' פרק למד, שמתארים לנו את המהפכה הזאת, שעדיין לא נושאת בתוכה שום אלמנט של דגל ישראל, או של לאומיות, של חופש, של חירות. אנחנו מקבלים את עול מלכות אשור, אנחנו מקבלים את היותנו עבדך, אנחנו רק משחררים את עצמנו מהתואר בנך, יש לנו את הזהות שלנו. מה גרם לחזקיהו לשנות את המדיניות של אבא שלו? כשנגיע בעזרת השם בעוד כשנה, נגיע לספר מיכה, אז אני אנסה להוכיח שמיכה הנביא המורשתי מהתקופה הזאת של חזקיה, הוא היה זה שעורר ראשון את חזקיה לזנוח את תורתו של אבא שלו אחז, ולהחזיר את עם ישראל לנאמנות להשם אלוהי ישראל. וזה מה שנאמר פה בחלק הראשון של הפרק. מה הוא עשה? הוא הסיר את הבמות, הוא כיתת את נחש הנחושת אשר עשה משה, הוא בהשם בטח, דבק, לא שר ממצוותיו, אבל גם לא עשה שום דבר שמושך את האשורים לאיזושהי חשד או לאיזשהו פחד שיש פה מרד. לא מרד,
יש פה רק איזושהי עצמאות דתית, בלי שום עצמאות מדינית. זה שלב א'. ואז מחריבה אשור את ממלכת ישראל. אנחנו ממשיכים 5 שנים לשלטונו של המלך חזקיהו, המשך הפרק שלנו. בשנה הרביעית למלך חזקיהו עלה שלמן 10 על שומרון, 3 שנים, ואז בשנה, מקץ 3 שנים, בשנת 6 לחזקיה, שנת 9 להושע, נלכדה שומרון. זאת אומרת, חורבן השומרון מתרחשת בתוך השנים הראשונות של חזקיה מלך יהודה. ורק אחר כך, אחרי שחזקיה מלך יהודה רואה את התוצאות, זאת אומרת, אין יותר ממלכה של ישראל בשומרון. יש לנו אולי נידחים, 1 בעיר, 2 ממשפחה, לאורך כל ממלכת ישראל, זרועים, משפחות שלא גלו לעבר אשור. הוא מחליט החלטה דרמטית, וההחלטה שלו להיות המלך של כל ישראל, יהודה וישראל כאחד, 12 השבטים. וזה הרגע שבו הוא מחליט למרוד, וזה מופיע לנו בפסוק ז', וימרוד במלך אשור ולא עבדו. הוא היכה את פלישתים עד עזה ואת גבולה ממגדל נוצרים עד עיר מבצר. זאת היא התקופה שאנחנו יכולים לסמן אותה סביב שנת 715 לפני הספירה. השנים האלה, 715, חשוב לנו לציין אותה, כי זה הרגע שבו אנחנו יודעים שסרגון עולה לשלטון. במקום שלמן 10 יש לנו את סרגון, סרגון מת, ואז מתרחשת מהפכה גדולה. המהפכה הזאת היא בעצם המרידה הגדולה של חזקיה, שמחליט להיות נאמן לדרום, למצרים, מחליט לייצר בריתות אלטרנטיביות לכניעה שלו לאשור, ומתחיל לגדול, ומייצר כל מיני קשרים דיפלומטיים ומדיניים וביטחוניים צבאיים עם כל מדינות האזור. וכחלק מהמערכת הזאת, שהוא מתחיל לגדול, מגיע הרגע של סנחריב. שנת 701, 14 שנה לחזקיה, הכוונה היא 14 שנה לרגע שבו חזקיה הכריז על עצמאות, הכריז על זה שהוא מלך, שהוא עצמאי ולא כפוף. ככה מפרש הרב יואל בן נון, 14 שנה למלך חזקיה, למלכותו המתחדשת של חזקיה. אז עולה סנחריב, ואז אנחנו במשבר נורא. רק תנסו לראות את התמונה. יש לנו את כתובת סנחריב, שנמצאת באמת מתארת שלב אחרי שלב, את המסע הגדול של הנוגס הגדול הזה, סנחריב, שהחליט לא רק לעלות על כל האזור, אלא להחריב, להשמיד. ובמסע הזה של סנחריב, כשאנחנו עוקבים אחרי הכתובת, אנחנו פשוט עוברים תחנה אחרי תחנה, רואים איך שהוא עובר, קודם כל עם האוניות שלו, הוא הוגן באקו, אחרי זה ממשיך ליפו, לבית דגון, כולם, הוא מגיע לאשקלון, מחריב אותה, אחרי זה כמובן הוא אשדוד באמצע, ואז הוא מתחיל לעלות באיזושהי תנועה שהולכת מהאזור של החופים, הוא הולך לכיוון ירושלים. זה מסע שאם אתם יכולים לזהות את הכביש של בית ג'וברין, אזור של שפלת יהודה, שמה אנחנו יכולים לזהות עשרות ערים שנחרבות במסעו של סנחריב. יגיד לנו את זה ישעיהו בפרק א', ארציכם שממה, עריכם שרופות אש, נותרה בת ציון כסוכה בכרם. אין לנו כרגע במסע סנחריב בראשיתו, אנחנו מתארים שנה של מסע, אנחנו מתארים 46 ערים בצורות, ערי חומה, שהוא שם עליהם מצור, כבש אותם, שפך עליהם את הסוללות, הסתער עליהם רגלים, והוא מספר על 200,150 נפש. 200,150 נפש, גדולים וקטנים, איש ואישה, עם הצון והבקר, את כולם הוא הוציא חלק לשלל של עבדות וחלק למוות. זה סיפורו של מסע סנחריב. מסע סנחריב הוא מסע נורא, הוא מסע של עונש. אין לו שום סיבה, הוא לא רוצה לכבוש את ירושלים, הוא רוצה להעניש את חזקיהו על המרידה שלו. ועכשיו אנחנו בעצם נמצאים ב-14 שנה למלך חזקיה, שעולה סנחריב, וחזקיה שולח אליו ללחיש. הוא שולח אליו
מין ניסיון לפיוס עם 300 כיכר כסף וכיכר זהב, הוא נותן לו את כל מה שהוא יכול, מקצץ את דלתות היכל, כל זה מספר לנו הפרק בפסוקים י"ג, י"ד, ט"ו, ט"ז. מלך יהודה הגדול, זה שחשב שהוא מסוגל למרוד, הוא מקצץ בנטיעות, הוא פשוט מוציא את כל מה שיש לו כדי לנסות להסביע את התיאבון הגדול שלה, או את הכעס הגדול של סנחריב. סנחריב קיבל את המיסים, אבל זה לא הסביע אותו. הוא החליט להגביר את הלחץ על ירושלים, הוא החליט לשלוח איזשהם משלחת שהם בכירים, אבל זה לא הוא עצמו. משלחת לנסות ולהשתעשע בירושלים הנצורה. עכשיו תדמיינו את ירושלים. הוא קורא לה ציפור בתוך כלוב. הוא קורא לה איזשהו ממש בלאג, הוא אומר, אני שם אותה בתור ציפור. עכשיו ירושלים נצורה, הם יודעים שעוד היום בנוב לעמוד ינופף ידו הר בציון. סנחריב יכול תוך רגע להגיע ולהשמיד את העיר, כמו שהוא השמיד 46 ערים אחרות. אז הוא שולח משלחת. הוא שולח את טרטן ואת רבשקה למלחמה פסיכולוגית על ירושלים. הצבא האשורי פשוט משתעשע, פשוט עושה, לא, הוא לא נלחם, הוא פשוט עושה להם איזשהו מעשה של ניסיון לשבור אותם על החומה. עכשיו בואו ניכנס. בתוך הפרק שלנו יש תיאור של המשלחת הזאת. טרטן, רב סריס ורב שקה באים מלחיש. לחיש זה הבסיס האורפי שמקים סנחריב. ועכשיו הם עולים לירושלים עם חיל כבד. עולים על ירושלים, עולים אל תעלת הבריכה העליונה במסילת שדה כובס. ואז הם קוראים אל המלך. המלך לא יוצא, זה קטע מאוד מאוד מעניין. הם קוראים, המשלחת של סנחריב, אומרים למלך, המלך שולח משלחת שזה דרג בכיר אבל לא מלכות. זאת אומרת, הוא עדיין משחק אותה, אומר, חבר'ה, אני מלך. מלך ידבר עם מלך ופקידים ידברו עם פקידים. ואז הוא שולח את מי? אליקים אשר על הבית, שבנה הסופר ויואח המזכיר. אנחנו לא ניכנס פה לכל התיאורים, אנחנו רק יכולים להעיר ששבנה הסופר היה אדם שכנראה ניסה בזמן ההתעצמות של חזקיהו, בזמן שחזקיהו בונה את כל המבצרים שלו בתוך ירושלים, את תעלת המים הנקבה המפורסמת ואת החומה הגדולה, כנראה ששבנה עשה שם מעשים פליליים גדולים מאוד, ומה שעושה המלך דוחק אותו לא להיות הראשון אלא להיות השני בשרשרת הפיקוד. ועכשיו התמונה. התמונה היא שעומדת המשלחת האשורית, ויש ביניהם מישהו שהוא דובר עברית, דובר אם תרצו יהודית, קוראים לו רב שקה, יכול להיות שזה יהודי מומר שהחליט לעקוב, לחצות את הקווים, יכול להיות שזה סתם איש מודיעין בכיר שלמד את שפת העמים הכבושים, והוא מדבר בשפה היהודית אל העם אשר בחומה. זאת אומרת, הוא כאילו מדבר אל המשלחת ששולח חזקיה מלך יהודה, אבל בפועל הדיבור שלו, פס הקול שלו, מנסה לחצות את האוזניים של הלוחמים שנמצאים על החומה ורועדים מפחד. מה הוא אומר להם? בקצר צרה. הוא אומר להם, קודם כל, מה הביטחון אשר בטחת? על מי בטחת? על משענת הקנה הרצוץ על מצרים? אנחנו יודעים, זה ביטוי כל כך חריף. הביטוי הזה בראשיתו הוא טבוע, לא ממש בשפה הזאת, אבל זה בדיוק מה שישעיהו אמר לחזקיהו שקראת ברית עם מצרים. הוא אומר, על מי אתה קוראת ברית? עכשיו בא רב שקה, כנראה המודיעין שלו לימד אותו שישעיהו כבר ירד על מלך יהודה בדיוק באותו אופן, והוא צוחק עליו, הוא אומר, על זה אתה סומך? על מלך מצרים? על מלך מצרים שהוא בעצמו נמצא בתוך מהפכות שלטוניות? איך אתה יכול לסמוך עליו? זה הדבר הראשון שאומר רב שקה, ואז הוא ממשיך. תגידו שבהשם אתם בוטחים ולא במצרים, אתם צוחקים עליי, אומר רב שקה. הלא הוא אשר הסיר חזקיהו את במותיו את מזבחותיו, הוא נוגע להם ממש בבטן הרכה. אתם זוכרים הרי שחזקיהו עשה רפורמה אדירה דתית, בשלב הלא לאומי, בשלב הדתי שלו, הוא הסיר את כל הבמות שהיו בירושלים. מה זה הבמות? הבמות זה בית עבודת השם, לא עבודת בעל, אבל בנעלי בית, מקום שאנשים מתפללים להשם בביתם, פולחן ביתי, ורב שקה יודע לספר לעומדים על החומה, כמה הם סבלו מהדבר הזה. תתארו לעצמכם, יש לי בבית בית פרטי של מקדש, מקדש שנקרא במה. קיבלתי את זה ירושה מאבותיי שקיבלו מאבותם, דורי דורות אנחנו מתפללים
בבית, בפינה שלנו, פתאום באים פקידי המלך חזקיהו ומנפצים לנו את הבמה. כמה אנחנו כועסים עליהם, הם לקחו לנו את ממש את האינטימיות של הבית שלנו. מה אומר להם רב שקה? הוא אומר, בהשם אתם בוטחים, הרי לקחו לכם את האלוהים. גם ככה אתם ממורמרים. הוא מנצל את ממש בלאג, הוא מנצל את הביטחון הדתי של חזקיהו, והוא אומר, גם זה עזב אתכם, ועכשיו אתם רוצים למרוד? בואו אני אתן לכם 2,000 סוסים, יש לכם מספיק רוכבים לסוסים, על מה אתם מדברים בכלל? הוא פשוט ממוטט אותה מבחינה מורלית, הוא ממוטט אותה מבחינה פסיכולוגית, זה אחד הנאומים הקשים ביותר. ואז הוא אומר להם, בכלל אשור? אשור עלתה ברצון השם. מישהו עשה לו שיעורי בית נהדרים. אתם זוכרים שישעיהו הנביא אמר שאשור זה שבט אפו של הקדוש ברוך הוא? אז הנה, עכשיו הוא אומר, המבלדי השם עליתי על המקום להשחיתו? השם אמר אליי, עליה לארץ והשחיתה. אני בסך הכל זרוע ארוכה, שבט אפו של השם אלוהי ישראל. המשלחת הזאת הבינה נהדר את את הפסיכולוגיה, ואז הצד היהודי של חזקיהו שקולטים שיש פה מלחמה איומה, פונים אליהם ואומרים להם ככה, פסוק כ"ז, דברנה ארמית, אנחנו מדברים בשפה שלך, אנחנו אינטליגנטים, דבר ארמית, אל תדבר יהודית באוזני העם אשר על החומה, עזוב, בוא נדבר בשפה שלכם, למה אתם מדברים בשפה שלנו? ורב שקה צוחק עליהם, ויאמר עליהם רב שקה, על אדונך ואליך שלחני אדוני לדבר את הדברים האלה? הלו, על האנשים היושבים על החומה לאכול את צועתם ולשתות את מי רגליהם עמכם. אני מדבר, כאן הוא מוציא ממש חושף את הקלפים, הוא אומר, אתה לא מעניין אותי, המשלחת שלך לא מעניינת אותי, המלך שלך לא מעניין אותי, אני צריך להרפות את ליבם של העם העומדים על החומה. ואז הוא קורא בקול גדול יהודית ואומר, תשמעו, אל ישיל לכם חזקיהו, הוא לא יוכל להציל. אני מציע לכם הצעה של ג'נטלמן. עשו איתי ברכה וצאו אליי, בואו תערקו, בואו תרימו דגל לבן, ואיכלו איש גפנו, תאנתו, ישתו איש מי בורו. עד בואי ולקחתי אתכם אל ארץ כארצכם. אני מבטיח לכם גלות, אבל ב-VIP. אני מבטיח לכם לא גלות, אלא הגירה. אני מבטיח לכם רצון טוב. אני מבטיח לכם עין פקוחה ועין טובה. מה אתם צריכים לשבת על החומה המסכנה הזאת? אתם לכודים בידי מלך מטורף, אומר להם רב שקה, ללוחמים של חזקיהו. אל תשמעו אל חזקיהו, בואו תסתכלו, האם הציל השם של כל העמים מסביב מישהו מהם? איה אלוהי חמת וארפד, איה אלוהי ספרוויים, הנע, איפה, מי הציל? מי הציל את ירושלים? הוא יציל מידי. זאת אומרת, רב שקה אומר, חבר'ה, זו ההזדמנות האחרונה שלכם, והפרק מסתיים, העם מחריש, המלך אומר, אל תענו, והמשלחת של חזקיהו חוזרת קרועי בגדים, ומספרים למלך את דברי רב שקה.